אתם מכירים את זה ששואלים אתכם למי אתם הולכים להצביע? אין יום שאני לא נשאל את השאלה הזאת. בבית הכנסת, במפגשים עם חברים, ואפילו בנסיעה קצרה במעלית. ותמיד, תמיד, תשובה הנחרצת שלי מפתיעה את השואל. מה השאלה? ברור שגימל. עכשיו, אני לא יודע איך אצלכם, אבל משום מה לא נראה מובן מאליו שזה מה שאני מצביע. אתה? מה הם נותנים לך? אתה גר בגבעת שמואל, יש שם גני ילדים של גימל, בתי ספר. תראו, אני עונה למופתעים, הדבר הכי חשוב שיהדות התורה דואגת לו, זה לימוד תורה של בחורי הישיבות ואברכי הכוללים. אצלי, בסולם הערכים שלי, כיהודי שומר תורה ומצוות שקובע עיתים לתורה, אין משהו יותר חשוב. מי שדואג לזה, מי שנמצא בכנסת בשביל זה, אני מצביע לו. תוירו הקדושו, ישחנני בבקושו, ישחנני אוי בבקושו.